נובל, ציור של רובן, זולית ומדם, עם האודלת כמו מרשמלו. וכשאני מפנה להיפו מדם קריצה, זה רק בגלל שיש לי מחיר מבצע. אך איזה מתח על ההיפו מדם, עם האודלת כמו ועוד לא, במיטה קציצים בוכים תחת המדם. אבל אני נהנה, הריפוד לא רע, למה לא? היא לא עניין קטן, ההיפו מדם, עם האודלת כמו ועוד לא. וכשאני מביט בין הג'יגולו למנגו, אני מצליח להשכיב ואכול הול מנגו! עובד ציור של רובן, זוהי פה מדה, עם האודלת כמו ועוד לא. וכשאני מפנה להיפו מדם קריצה, זה רק בגלל שיש לי מחיר קריצה. Tell me what you're doing.
Oh yeah.